נאמר שוב שלום, אנחנו מדברים על זה עד השעה 5, ונאמר שלום לעורך הדין אבי בלום, פרשן רדיו קול ברמה, שלום לך. שלום לעיתונאי דמיה אברמזון, ולרבה גליה סדן מבית דניאל התנועה הרפורמית. שלום רב. למה זה מעניין אותנו כל כך? למה הנושא הזה של הרבנים והמרוץ לרבנות הפך להיות כל כך סוער, כל כך בוער, אבי? תראי, האמת שזה אמור לעניין אתכם בערך כמו שאותי מעניינים אירועי המכבייה. אבל כאן, במערכת הבחירות הזאת, קרה משהו. קודם כל, השערוריות שליוו אותה, גם ההתבטאויות הגזעניות של כמה מהמעמדים, גם פרשת הרב מצגר שהייתה תוך כדי שיוסיף הנופח, אבל אני חושב שיש כאן אדם ששם איזושהי אג'נדה על השולחן, ובמובן הזה, גם אם הוא יפסיד, זו ניצחון של האג'נדה שלו, הרב דוד סתיו, שבעצם אמר שהרבנות היא נוגעת לכל אחד ואחד מהאזרחים, כל מי שהולך להתחתן מגיע לרבנות, ואם אחר כך הוא מתגרש, הוא מגיע, ואם הוא שוב מתחתן, גם אם אתה לא מתחתן, כשאתה מתגרש, אתה מגיע לרבנות. בדיוק, כן. הכל נוגע לרבנות. אז אולי היא בעצם לא של החרדים, אלא יותר של הציבור שמשתמש בשירותי הדת. כלומר, החרדים אולי בוחרים, 80 רבנים משתתפים במהלך הבחירה ברגע זה, אבל הם לא באמת משתמשים, להם יש אבות רוחניים בתוך הקהילות שלהם. זה ברור, תראי, אם הרבנות נוגעת, היא נוגעת יותר לאדם החילוני מאשר לאדם החרדי, שיש לו גם מערכות כשרות נפרדות, ואפילו רבנים שהוא הולך להתחתן אצלם, שהם לא בהכרח הרבנים שהם רבנים מטעם הרבנות. אבל בעניין הזה היה איזשהו שינוי, התחולל איזשהו שינוי בתקופתו, אנחנו לא נרחיב כאן, בתקופתו של הרב אלישיב, שהוא אדם שבא מהממסד הזה, הוא בא מבית הדין הרבני הגדול, והיה אכפת לו הצוויון של הרבנות, בגלל יחסי דת ומדינה. עכשיו, 3.5 רוב כן. הציבור שומע אותנו מדברים על הרבנות ואומר מה זה קשור לחיים שלי, ובכל זאת מדובר במערכת הבחירות הכי שזלגה וקיבלה הכי הרבה תשומת לב בגלל המון המון פרשיות, ויחד עם זה מתפרסמים נתונים על מדד השחיתות בישראל. הציבור בישראל תופס את הרבנות כגוף המושחת ביותר בישראל. היום עומדים להיבחר גם רב אשכנזי וגם רב ספרדי. המקום שמקיים עדיין את השד הדתי הוא הרבנות. אז רוב הציבור שואל את עצמו למה? למה צריך את זה? דינה, ואת כתבת מאמר דרך אגב שמדבר בדיוק על זה שבעבר, נניח הרב קוק שהקים את הרבנות, דיבר על סמכות רוחנית. כמה נשאר מזה היום? היום זה שירותי דת לאנשים כמונו שצורכים את זה כשהם מתחתנים, כשהם מתגרשים חלילה. שאין להם ברירה. היום זה בעצם מוסד שהדתיים משוכנעים שהוא מועד לציבור החילוני, והציבור החילוני אומר איך אני נפטר מזה וכולי. אתמול עוררתי ככה מיני-סערה בפייסבוק שלי ששאלתי, האם הרבנות בכלל מייצגת האנשים הדתיים? וכולם אמרו חד משמעית, לא. והתשובה היא כי הם לא באמת סמכות רוחנית. זה פקידות טכנית. אפשר להגיד מוסד ממשלתי, כמו משרד הפנים, כמו ביטוח לאומי, שאמור לטפל בכשרות, בגיור. אבל זה לא הרב הראשי, כלומר, הרב שנבחר מכל הרבנים הצדיקים. זה מדובר במונופול הכשרות ומונופול הנישואים ומונופול הגיור של המדינה. אני אומרת, אבל מבחינתי כאדם דתי זה לא משנה לי. אני מחפש את הדלי למה של מדינת ישראל. למה אצל הנוצרים יש את האפיפיור הוד קדושתו? איפה הוד קדושתו שלנו? זה הרב הראשי? מישהו שאמור לטפל בעניינים טכניים של שמיטה, של גיור? זה לאו דווקא תמיד טכני, אבל מבחינתי אמור להיות הבן אדם הכי קדוש על האדמות. אולי בקהילה שלך יש לך איזו סמכות רוחנית שהיא כן, אבל הנקודה היא שאין ביניהם שום קשר. אין ביניהם שום קשר. זה מדובר במוסד שהתפקיד שלו הוא לשמר את המוסד. אז ברגע שזה נשאר מוסד, אותי הוא לא מעניין. אתם מדברים על רב במובן הרוחני ששואף בעצם לחידוש ושינוי שאמור לשמור על העם היהודי. בפני השינויים את מדברת על משהו באמת רוחני. אותי מעניין כמו את רוב, אני חושב, הצופים לדעת, כמה מרוויח רב, דיין בבית דין, ברבנות? המקבילה של דיין היא לשופט ושל רב ראשי לנשיא בית משפט עליון, למרות שיש כאן אבסורד, כי למשל, כיום מכהן רב ראשי שלא יכל לשמש כנשיא בית הדין הרבני הגדול. משום שהוא לא דיין. כי הוא לא דיין. תקשיב, יש שם הרבה כסף מסתובב שם. זה הרי כסף. מסתובב שם הרבה כסף, ואם אתה מדבר על כסף, יש גם קשר עם אוליגרכי ועם כל מיני גורמים כאלה. ברור שהרבנות צריכה שינוי, ובעניין הזה כל המועמדים שהיום... אז השאלה עם שינוי, או השאלה כמו שאולי גילה אומרת, אולי לבטל את המוסד הזה, כי הוא לא מתאים באמת לכל הפלגים שלו. את בכלל רבה שזה הם לא מוכר בכלל כרב. בוודאי, אני לא מוכרת על ידי הרבנות, ואני חושבת שטוב שכך. אני חושבת שצריכה להיות הפרדה מוחלטת. חנה, אנחנו נשאל כמה את מרוויחה, זה מי שמקבל מרוויח. תראה, בין הגוף הרבני, או בין כל סמכות דתית לבין מדינת ישראל. דרך אגב, שאלת הכסף בדיוק הופכת את זה רלוונטי לכל אחד מאיתנו. אבל סליחה, אם בן אדם למד 10 שנים לדיינות, למה שהוא לא ירוויח כסף? לא, אני אומרת, אני לא מתווכחת כאן על כמה הם צריכים להרוויח או לא להרוויח. אני אומרת שברגע שאנחנו מממנים את הרבנות הראשית, זה כמובן
הופך להיות רלוונטי לכל אחד מאיתנו, אבל בואו ניקח את זה צעד אחד אחורה. אנחנו מדברים על מוסד שהוא אפילו לא מוסד מנדטורי, הוא מוסד עותמני, שמטרתו הייתה לקשר בין הציבור היהודי, מה שקראו אז העדה היהודית, לבין המוסד, לבין השלטונות העותמניים, ואחרי זה השלטונות הבריטיים, ואחרי זה, ברגע שקמה מדינת ישראל הריבונית, בשביל מה אנחנו צריכים את הגוף הזה? למה אנחנו צריכים את הווך? המוסד הזה של אשכנזים וספרדים הומצא בתקופה של הבריטים. נכון, אבל אני אומרת אותה, זו שאלה שמתכתבת גם עם המלוכה באירופה, וגם מוסד נשיאות המדינה, כלומר, זה סמלים היסטוריים. לא, אלה לא סמלים היסטוריים, אלה סמלים שנוגעים, שנוגעים לכל אחד מאיתנו. אם קצבו הנשיא, אז המוסד הזה מיותר, אבל שיש לך נשיא כמו פרס, או נשיא ראוי, היה לנו רבנים ראויים גם, הרב לאו היה רב ראוי, אני חושב שגם הרב אמר היה רב שמקרב, והוא תמיד חיפש את המאחד. יש בתפקיד הזה תוכן, ואם יש רב שהוא ראוי, עכשיו, המוסד הזה שבוחר אותם, שזה מוסד של 150 חבר'ה שמשקרים ולכל אחד מוכרים סיפור אחר ומסמיקים כשהם אומרים אמת, הוא לא ראוי. אבל למה שבאמת כמו ועדה שממנה דליה, בעצם מחוץ למוסד הזה, כי היא רפורמית, מדוע, ואנחנו מרגישים שאנחנו רק קונים שירותים דרכם, מדוע שלא יהיה מוסד, מוסד אחד, אחיד, שבעצם משקף את כל הזרמים בתרבות הישראלית ומקשר אותה, ואולי דרך זה יהיה באמת גם מוסד רוחני, כי הוא יחבר אותנו אליהם. וכדאי לשים לב שהמוסד הזה שיושב בגוף של 150 אנשים שבוחרים, 150 אנשים אורתודוקסים, גברים אורתודוקסים. לא, לא, מדברים על 80 ו-70 אנשי ציבור. שיושבים שם, ואני עכשיו, כדאי, אני אומרת עוד פעם, כדאי לחשוב מה אנחנו רוצים. האם אנחנו באמת רוצים מוסד רוחני, מוסד ייצוגי, ואז אפשר, ואז רגע מוסד ראוי, כן, אנחנו מדברים על כך שהרב אליהו תלוי ועומד נגדו תביעה משפטית בעבור בגין הסתה לגזענות, ועדיין זה תלוי ועומד, ועדיין האדם הזה הוא אדם שם מלרוץ, ויש לנו שר חינוך מכהן שענה באינטרנט תשובה. אבל השאלה, מה שאנחנו מחפשים זה באמת גוף שאנחנו נושאים עליו את עינינו, או שמדובר באמת על גוף שמשפיע ישירות על החיים של כל אחד ואחד מאיתנו, מדוע מדינת ישראל לא יכולה להתקדם צעד אחד קדימה, למשל בענייני נישואים, ולקבוע נישואים אזרחיים לכל, אחר כך כל אחד מאיתנו ימצא לעצמו את הסמכות הרוחנית בתוך הקהילה שלה. כן, בבקשה. כשאת בוחנת את זה בכל המחקרים שנעשים בישראל, אני הייתי בארצות הברית, אני מקווה שלא שומעים אותי בקהילה, יצא לנו לבקר גם בבתי כנסת של הקהילה הרפורמית, שם יש לזה יותר מודעות, בארץ זה כמעט לא קיים יחסית. והציבור רוצה כן רבנות אורתודוקסית, אבל רבנות שהיא עם פנים יפות. אני לא יודעת איזה ציבור רוצה רבנות אורתודוקסית. עכשיו, לבוא ולהרוס, זה הפתרון הכי קל. לבוא ולתקן, זה הרבה יותר. כשאתה נתת את הדוגמה של ארצות הברית. העובדות לא מדברות בכיוון הזה. כשיותר ויותר... קצת סוחף את הדיון, אבל בכלל, לענייני דת ומדינה. אני חושבת שהדיון... בוא נראה כמה המוסדות שהוא היום מייצג. אני חושבת אני לא חושבת בכלל שצריך לבטל את המוסד הזה, רק צריך לגרום לו להיות ראוי יותר. כל אחד במדינת ישראל מבין שענייני דת צריך להיות כאן משרד שמנהל אותם, צריכה להיות רבנות, כי הדת קיימת כאן במדינה. אבל השאלה היא עד כמה המוסד הזה יהיה ראוי, עד כמה הוא באמת משקף משהו שהוא ערכי, שהוא ייצוגי, כשאנשים חושבים על המילה רב ראשי. אני אומרת, חוץ מראוי גם רלוונטי, גם רלוונטי לעידן הזה. אני אומרת גם רלוונטי. הספרדי אשכנזי כבר לא, הזרמים השונים כבר לא. שרון, השאלה היא האם הרבנות משכילה, האם הרבנות היום משכילה להתמודד עם האתגרים האמיתיים של מדינת ישראל? האם היא משכילה להתמודד עם סרבנות גט? האם היא משכילה להתמודד עם בעיית הגינות, עם בעיית הגיור? והתשובה היא לא. הרבנות היא מוסד מאובן. יש לנו מוסד שאיננו אמיץ מספיק להשתמש בדרכים שההלכה מאפשרת אותם ושקיימות בהלכה כדי לפתור בעיות של סרבנות. אני רוצה לשאול אותך, רן, האם במעמד הזה של גירושין, אני רוצה לשאול את רן. אני קצת מכיר את המטריה. גם במינוי הדיינים, מונו דיינים ראויים עם פנים מסבירות לציבור לעומת דיינים שהיו בעבר, גם בתחום של סרבנות הגיטין, היה מהפכה אדירה, הרשימה הזאת... השאלה אם אדם כמו רן שעומד במעמד גירושין ועושה את הטקס הזה, אתה הרגשת שאתה מתחבר לטקס הזה, שהוא מדבר אליך, לא הרגשת שהוא נכפה עליך? לא מדברת על המשמעות של המעמד, על העובדה שאנשים שתיארו את המצב הזה, שבו אומרים, הרי את מגורשת לי וכל זה, זה טקס שהוא כמו לעטות תחפושת. זו שאלה מאוד מורכבת, אני לא אכנס לעניין הזה, אני בן אדם
שכן מאמין, ויש בדת טקסים פגאנים, נתחיל בברית. אני רוצה רגע לשים את הדבר הזה בצד. ברגע שאתה לוקח על עצמך את הדת היהודית, אתה לוקח על עצמך כל מיני דברים שחלקם הם כמו למצוא את עצמך בפני מישהו ששואל אותך, והשם, והשם האב, ושם האב, ושם האב, ובזה הוא עסוק, הוא כותב את זה על כלף חמור. אותי, וזה מה שמטריד אותי, מדובר באנשים שנשבעים למדינת ישראל, אבל לא נשבעים לחוקיה. וזה הדבר הראשון שצריך להשתנות בנושא הזה של הרבנות. כל אחד ואחד מהרבנים נשבע במדינת ישראל, אבל לא בחוקים שלה. וזה לא היה קורה בארצות הברית. מבחינת אותו כבוד. גם מבחינה משפטית, הרי מדובר, וזו הטענה החרדית כלפיה, מדובר ברבנות מטעם, ובסופו של דבר הסמכות העליונה היא בגץ, כולל לבטל פסקי דין של בתי הדין הרבניים. אבל זה נכון שצריך לחולל כאן איזשהו שינוי. האם זה, השינוי הזה הוא בהריסת המוסד? הדבר הכי קל זה להרוס. משנים שיטת ממשל, בסוף חוזרים לקודמת. האימור שלך, מחקלים את מוסד הנשיאות הזאת. אנחנו פותחים אימורים להיום בערב. לא בשם של התינוק המלכותי בבריטניה, אלא אנחנו הולכים על זה. גם כאן יש כמה מועמדים עם שושלת מלכותית. האימור שלי, בסופו של דבר, יש כאן גם הרבה פוליטיקה, גם פוליטיקה פנימית. בתוך המבדל אנחנו רואים התמודדות בין החרדלים לבין משפחות, הרבה משפחות, רוצים שמות. וגם בתוך ש"ס זה סיפור מדהים. שמות. שהרב אמר שגודל על ידי הרב עובדיה, קם על יוצרו. זה סיפור מדהים. השמות, אני מאמר על אלו שמאחוריהם יש ממסד מפלגתי. זאת אומרת, הרב יצחק יוסף כמועמד ספרדי. הבן של עובדיה? כן. ומה שהיה נראה עד אתמול שהרב דוד לאור, יש איזשהו מומנטום היום שמוכר, לא, דווקא של הרב דוד סתיו, שאתה רואה את איווט ליברמן, את בנט ואת יאיר לפיד שמים עליו את הליכונים. ואני מניחה שאנחנו נראה שינוי. אם זה קורה, אנחנו נבין שכן נפל דבר. אני מחכה לדלי למה הבא של מדינת ישראל. אז הנה, אנחנו קוראים לו איתה, תעפיץ אותו. דווקא אני אומרת... אין ספק שאחרי השחתת פניה של הרבנות הראשית, באמת בחודשים האחרונים, תהיה להם דרך ארוכה לעשות כדי להגיע לפחות, גם אם לא... לענות על הציפיות שלי, כמו שאמרתי. ואני אומרת לסיכום, הוויכוח הזה מעיד על רוח של שינוי בחוק. אני אומרת לענות לפחות באמת על מה שאת מצפה לו, שהם יהיו אנשים שאפשר לשאת אליהם את עינינו. נכון, הלוואי. אני חושב שגם הוויכוח הזה מעיד שאפשר לדבר ולהגיע. אפשר לדבר ואפשר לשאול, נכון. אז העלינו כאן גם את נושא המלוכה וגם את נושא הרבנות באותו דיון. אז מה מעניין אותנו יותר, האייטם הקודם או האייטם הבא? אנחנו בדקנו עם חברת בזיל, חברה שמתמחה בחקר וניטור השיח החברתי ברשת. האם אתם מתעניינים יותר בבחירות הרבנות או בתינוק המלכותי בבריטניה? ואלה הם התוצאות. 33% מתעניינים בבחירות לרבנות הראשית. ותראה מה יצא. 67 מתעניינים בתינוק המלכותי. מה מעניין מה קורה עם הרב לאו, דוניור, היה עם קייט מידלטון. אולי זה יותר מעניין אותנו. כן. אז זהו, אז אנחנו... שני מוסדות מאוד רלוונטיים, כמובן. כן, דרך אגב, הנה פרי טריוויה. אתה יודע שנהוג, שושלת ווינסדור נוהגת למול את ילדיה. עכשיו, למעט ויליאם והנרי, שלא בגלל החלטה של דיאנה, למרוד... שזה, הוא היה נאצי כזה, והיה סהייל כזה, וזה עכשיו מסביר הכל. אז יכול להיות שהתינוק החדש הזה, איך שלא יקראו לו, הוא יעבור ברית מילה. אז הנה, העולם כולו זכה, אמש להצצה הראשונה של יורש העצר.